אחים יקרים, הנחת תפילין היא לא רק דבר סתום שהקדוש ברוך הוא אמר לנו והוא חוק בלי טעם. רבנו יונה מבאר שהנחת התפילין מגיעה לסמל הרבה. מלכות שמיים שלמה קוראת לזה הגמרא בעמוד היומי שנלמד היום בעזרת השם. אומר רבנו יונה, אתה מניח תפילין על היד כנגד הלב, כפי שאומרים לפני הנחת תפילין בנוסח התפילה, לשעבד בזה תאוות ומחשבות ליבנו לעבודתו יתברך שמו. ועל הראש נגד המוח, גם כן, זה מגיע לשעבד, המוח זה מקום שכל המחשבות של האדם נמצאים בו, זה מגיע לשעבד גם אותו לעבודת השם יתברך. ועל כן אדם שמניח תפילין וקורא קריאת שמע, שבכך הוא בעצם מוסר עצמו לרשות הקדוש ברוך הוא, זה נקרא מלכות שמיים שלמה. קשה לנו לתפוס את זה שבעצם כל יום אנחנו זוכים לזה לפחות פעמיים בתפילה, ולחשוב על הדבר הכביר הזה שאנחנו בעצם משעבדים את כל כולנו לקדוש ברוך הוא. וכל יהודי עושה את זה, הרחוקים ביותר, המופלגים ביותר, אנשים הכי דבקים בקדוש ברוך הוא, ואנשים שנראים לנו הכי פחות. אין כזה דבר, כל יהודי שמע ישראל זה ה-DNA שלנו. אומרת הגמרא הקדושה, אמר רבי יוחנן, אנחנו מתחילים מי"ד עמוד ב' למטה, שורה האחרונה בעמוד. ואמר רבי יוחנן, הרוצה שיקבל עליו עול מלכות שמיים שלמה בצורה מושלמת, ייפנה, ינקה את עצמו כדי שאחרי זה בתפילה לא יהיה לו הפרעות, ויטול ידיו, ויניח תפילין, ויקרא קריאת שמע ויתפלל. וזוהי מלכות שמיים שלמה. זה נקרא מלכות שמיים מושלמת, כפי שהסברנו, משעבד את כל גופו, תאוותיו, מחשבותיו, תחושותיו, לעבודת השם. אמר בחייה ברבא, אמר רבי יוחנן, כל הנפנה ונוטל ידיו ומניח תפילין וקורא קריאת שמע ומתפלל, מעלה עליו וכתוב כאילו בנה מזבח והקריב עליו קורבן. בזמננו אין קורבנות, אתה יכול לזכות לקורבן, מתפלל, מניח תפילין, כאילו בנה מזבח והקריב קורבן. תכתיב כתוב בתהילים, הרחץ בניקיון כפי והסובבה את מזבחך השם. ברגע שרחצת בניקיון, התנקית קודם, נטלת ידיים, אתה מתפלל, זה כאילו אתה מסובב את מזבח השם ומקריב עליו קורבן. אמר לי, רבה, לא רק זה, עוד חשיבות גדולה יותר. לא סבר למר, כאילו טבל, האדם הזה גם נקרא כאילו טבל ונתאר לפני הקדוש ברוך הוא. תכתיב, הרחץ, ולא כתיב ארחיץ. ארחיץ משמע רק פעולה שאתה עושה שרוחץ ידיים. הרחץ זה כאילו באת במים כל כולך, טבלת ונתארת לכבוד הקדוש ברוך הוא. אמר לי רבינה לרבה, דיברנו על ענייני נקיות ידיים לתפילה, אמר רבינה לרבה, חזי מרא יצובה מרבנן דעתה ממערבה, הגיע מארץ ישראל, ואמר, מי שאין לו מים לרחוץ ידיו, מקנח ידיו לאו דווקא במים, אלא באפר ובצור ובקסמית, הוא יכול באבנים או בחתיכות עץ, הוא גם כן יכול לנקות את ידיו לפני התפילה. אמר לי, שפיר כמה, הוא אומר, טוב, מי כתיב הרחץ במים? בניקיון כתיב כל מידי דמנקה. כל דבר שמנקה לך את היד, אתה יכול לרחוץ בו, אתה יכול לנקות את היד לפני התפילה. דה רב חיסדה לייט, רב חיסדה היה מקלל אמן דמאד הרמיה בעידן צלותה. רב חיסדה היה בעצם מזלזל ומקלל אדם שחיפש על מים בזמן התפילה, כשיכול לעבור זמן תפילה. אם אין מים, לא כתוב הרחץ במים, כתוב הרחץ בניקיון, ולכן אם יש לך כל דבר אחר שמנקה, מספיק. אבל ואני מילה לקריאת שמה, אבל לתפילה מאדר, לתפילה כן צריך לחפש ולטור דווקא אחר מים. ועד כמה? עד פרסה. עד 4 קילומטר מאיפה שאתה נמצא, אם יש לך מים, לך. יותר מזה כבר לא יטילו עליך חכמים ללכת בשביל נטילת ידיים. ואני מילה לקמי, אם זה לפניך בדרך שאתה מילה מתכנן ללכת היום, אז לך עד 4 קילומטר בשביל זה. אבל לאחורי אפילו מילה אינו חוזר. אם זה אחורה, זה אתה נסוג אחור מאיפה שהתכוונת לבוא, אז לא צריך יותר ממיל. זאת אומרת, אפילו מיל אינו חוזר, הוא מדייק את הגמרא, מיל הוא די אינו חוזר, הפחות ממיל חוזר. מיל אחד שזה קילומטר, זה חוזרים בשביל נטילת ידיים לתפילה. הקדמה קצרה לפני תחילת הגמרא. לגמרא ברור שכשרבי יוסי אמר במשנה, שהקורא את שמע ולא ישמיע לאוזנו לא יצא, פירושו אפילו בדיעבד לא יצא. אדם שלא שמע לא יצא, זה רבי יוסי. סגור. רבי יהודה, אנחנו לא יודעים מה הוא התכוון. רבי יהודה שאומר, הקורא את שמע ולא ישמיע לאוזנו יצא, האם הוא מתכוון שאפשר לקרוא כך לכתחילה, ולא צריך להשמיע לאוזנו, או שבעיקרון כדאי שתשמע, צריך הלכתי שתשמע, אם לא שמעת, יצאת ידי חובתך. זה מה שהגמרא הולכת לברר. מתחילה הגמרא ואומרת כך, תנן אתם, חירש המדבר ואינו שומע. בעצם חירש המדבר ואינו שומע, זה בדיוק כמו אדם שקרא קריאת שמע ולא ישמיע לאוזנו. זאת אומרת, חירש לא יכול להשמיע לאוזנו. אז בעצם הדינים שלהם אמורים להיות שווים. חירש המדבר ואינו שומע לא יתרום, ואם תרם תרומתו תרומה. זאת אומרת, לכתחילה החירש הזה לא יתרום, כיוון שהוא צריך לברך והוא לא שומע את הברכה. אבל ואם תרם תרומתו תרומה, דיעבד זה בסדר גמור. מי זה? מי סובר כך? מן תנא חירש המדבר ואינו שומע? דיעבד אין לכתחילה לא. מי זה התנא שסובר רק דיעבד? אמר רב חיסדא רבי יוסי, זה רבי יוסי של משנתנו. רגע, רבי יוסי במשנתנו אמר, אפילו בדיעבד לא יוצא.
אבל זה רבי יוסי, מדוע? הגמרא מסבירה, כיוון שקריאת שמע זה דאורייתא, לכן אפילו בדיעבד לא יצא. אבל תרומה, שעצם הברכה על תרומה היא רק דרבנן, יצא ידי חובתו. דתנן, הקורא את שמע ולא ישמע לאוזנו יצא דברי רבי יהודה. רבי יוסי אומר לא יצא. עד כאן לא קמה רבי יוסי לא יצא. זאת אומרת, כל מה שרבי יוסי אומר לא יצא, זה דווקא אלא גבי קריאת שמע דאורייתא. אבל תרומה משום ברכה הוא. ובברכה דרבנן, וברכה דרבנן ולא בברכת על ימילתא. ולכן יאמר רבי יוסי, נכון שבאמת במשנתנו אני סובר שאפילו בדיעבד לא יצא. אבל בתרומה, כיוון שזה רק הברכה דרבנן, והברכה לא כל כך משמעותית לעשיית התרומה, ולכן יאמר רבי יוסי, לכתחילה אל תתרום. אבל אם תרמת, הכל בסדר. שואלת הגמרא מיני, אז אתה בחרת להעמיד את זה כרבי יוסי? מערער את הגמרא את הקביעה הזו. אולי נעמיד את זה כרבי יהודה. ונגיד שרבי יהודה גם במשנתנו בקריאת שמע סובר שרק לכתחילה לא, שרק לכתחילה צריך לשמוע. זאת אומרת, מה שאומר רבי יהודה במשנתנו יצא פירושו בדיעבד, אבל לכתחילה באמת צריך להשמיע לאוזנו. שואלת הגמרא, וממאי דרבי יוסי, דילמה רבי יהודה, ואמר גבי קריאת שמע נמי דיעבד אין לכתחילה לא. ואז הוא סובר גם בקריאת שמע וגם לעניין תרומה, רק בדיעבד. ומביאה הגמרא עוד ראיה לכך, תדע, אני אתן לך ראיה, דקטני, כתוב במשנתנו הקורא, לא כתוב קורא אדם קריאת שמע ולא משמיע לאוזנו. כתוב הקורא את שמע ולא ישמיע לאוזנו. אם קרה כזה מקרה והוא עשה ככה, יצא ידי חובתו. אבל לכתחילה מה שמע? תשמיע לאוזניך. אז מצוין, רבי יהודה, יש לנו אפילו ראיה ששיטתו של רבי יהודה זה רק בדיעבד. אומרת הגמרא, לא, זה לא. ראיה אין לך, אמרי. איידי קטני הקורא? יכול להיות שזה לא הודיעך כוחו דרבי יוסי דאמר דיעבד נמי לא. אבל דאי רבי יהודה? אפילו לכתחילה נמי יצא. יכול להיות שרבי יהודה סובר לכתחילה גם יצא. מה זה הקורא? הקורא מגיע לומר לך שלשיטת רבי יוסי, אפילו אדם שקרה כבר היה מעשה והוא מגיע לשאול את הרב, גם יאמר לו הרב, לא יצאת ידי חובתך. אבל רבי יהודה סובר, לכתחילה נמי יצא. רבי יוסי סובר, דיעבד נמי לא. והמשנה של תרומה הולכת כפי רבי יוסי, כיוון שזה דרבנן, ובדרבנן הוא יאמר לך שבדיעבד יצא. אומרת הגמרא, אוקיי, במה הוקימת כרבי יוסי? אז אמרת שבאמת רבי יוסי סובר, לכתחילה לא יתרום, ואם תרם תרומתו תרומה. מה רבי יהודה סובר? תזכורת קטנה. אפילו לכתחילה נמי יצא. ואלא דתניא לא יברך אדם ברכת המזון בליבו. ברכת המזון זה דאורייתא. לא יברך אדם ברכת המזון בליבו. אבל ואם בירך יצא, זאת אומרת, הוא לא צריך להשמיע את זה לאוזניו. הוא יכול לברך בליבו. מה כתוב? דווקא דיאבה, לכתחילה לא יברך, ואם בירך יצא. וזה דאורייתא. רבי יוסי אמרנו בדאורייתא סובר. מה אמרנו רבי יוסי אומר רבי יוסי בדאורייתא סובר? אפילו בדיעבד לא יצא. רבי יהודה אמרנו אפילו לכתחילה יצא. אז מי פה אומר דווקא בדיעבד? מני. ואלא דתניא לא יברך אדם ברכת המזון בליבו ואם בירך יצא מני. לא רבי יוסי ולא רבי יהודה. די רבי יהודה אמר לכתחילה נמי יצא. היא רבי יוסי דיעבד נמי לא. אוקיי, אומרת הגמרא, טוב, אז נשנה עניינים. נאמר באמת שרבי יהודה סובר דיעבד אין לכתחילה לא. ורבי יוסי סובר שתמיד לא יצא. שאפילו דיעבד לא. אומרת הגמרא, ואלא מה תגיד לי שזה רבי יהודה ובאמת דיעבד אין לכתחילה לא? אני אביא לך ברייתא נוספת, שאיתה תסתבך גם כן. אלא דתני רבי יהודה ברי דרב שמעון בן פזי, חרש, בעצם ברייתא חדשה, חרש המדבר ואינו שומע תורם לכתחילה. חרש המדבר ואינו שומע תורם לכתחילה, מי זה? הרי רבי יוסי מתבצר בעמדתו שאפילו בדיעבד נמי לא יצא. רבי יהודה ריקחת אותו, אמרת רבי יהודה לא סובר אפילו לכתחילה, רבי יהודה הוא בעצם זה שאומר לא יברך אדם ברכת המזון בליבו ואם בירך יצא, רבי יהודה זה שאומר שחרש המדבר ואינו שומע לא יתרום ואם תרם תרומתו תרומה, זאת אומרת רק בדיעבד, רק בדיעבד רבי יהודה מתיר. אז מי זה מי שמגיע ואומר לנו תורם לכתחילה? לארג' תורם לכתחילה. מי זה? לא רבי יהודה ולא רבי יוסי. היא רבי יהודה אמר דיעבד אין לכתחילה לא. היא רבי יוסי אמר דיעבד נמי לא. אלא אומרת הגמרא לעולם רבי יהודה. ואפילו לכתחילה נמי, רבי יהודה סובר שאפילו לכתחילה ניתן לקרוא קריאת שמע בלי להשמיע לאוזנו, וחרש יכול לתרום גם כן, על אף שהוא לא משמיע לאוזנו, תורם לכתחילה. ורבי יוסי סובר דיעבד נמי לא יצא. נשארת בקושיה מי אומר חרש המדבר ואינו שומע תורם לכתחילה? נשארת בשאלה מי אומר לא יברך אדם ברכת המזון בליבו ואם בירך יצא? כי באמת את התורם לכתחילה יכול שזה רבי יוסי והוא מבדיל בין דאורייתא לדרבנן. אבל מה קורה אם לא יברך אדם ברכת המזון בליבו? תגמר לא קשיה, מכניסים פה שיטה נוספת. עדידי יד הרבי, יש פה עוד בן אדם, עד עכשיו היה לנו את רבי יוסי ורבי יהודה, מוסיפה גמרא גם למשוואה, גם את רבי אלעזר בן עזריה, שהיה רבו של רבי יהודה. דתנן, רבי יהודה אומר משום רבי אלעזר בן עזריה, הקורא את שמה, צ...
צריך שישמיע לאוזנו, צריך משמע לכתחילה, שנאמר שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, תשמע מה שאתה מוציא מפיך. אבל רק צריך, זה רק לכתחילה, בדיעבד יצא ידי חובתו. ואם כן רבי אלעזר בן עזריה, זהו שאמר את הברייתא של חירש של ברכת המזון, לא יברך אדם בליבו, ואם בירך, יצא. רבי מאיר חולק עליו, אמר לרבי מאיר, הרי הוא אומר אשר אנוכי מצווך במעל לבביך, אחר כוונת הלב איננה דברים, ולא צריך להשמיע לאוזנו. אז רבי מאיר באור סובר שאפילו לכתחילה לא צריך. ומסיים את הגמרא ואומרת, ברגע שהכנסת גם את רבי מאיר לנשווה, אז הכל בסדר, אני לא צריך להגיע לתירוץ של רבי יהודה ורבו נחלקים, יכול להיות שרבי יהודה כרבו סובר. ומה שכתוב, חירש המדבר ואינו שומע תורם לכתחילה, זה יש שיטת רבי מאיר. אשתא דעתיד לאחי, אפילו תמר רבי יהודה כרבי סביר אלי, ולא קשיא, הרבי מאיר, הרבי יהודה. רבי מאיר באמת סובר שאפילו לכתחילה, ורבי יהודה סובר כרבו, שדווקא בדיעבד. קצת סדר בדברים. משנתנו יש לנו את רבי יוסי שברור שאומר אפילו בדיעבד לא יצא ידי חובתו. נפלא. יש לנו את רבי יהודה אומר יצא. אנחנו לא יודעים באיזה סיטואציה הוא יצא. רק בדיעבד, אפילו לכתחילה. ולכן הגמרא מביאה דבר ראשון, תרומה ששם אנחנו רואים רק בדיעבד יצא. ניסתה הגמרא לומר שזה רבי יוסי. רבי יוסי יסבור באמת שבדאורייתא לא יצא, אבל בדרבנן, תרומה, ברכה זה רק דרבנן, יצא ידי חובתו. אמרה הגמרא שאם כן אין לנו איך להסביר את רבי יהודה, כי מה רבי יהודה, רבי יהודה בעצם, זאת אומרת, חייבים להסביר את זה כרבי יוסי, כי אם רבי יהודה יסבור, כך לא יהיה לנו את מי שיסבור, שיוצא אפילו לכתחילה. ולכן בסיום הגמרא יש לנו ארבעה תנאים. יש לנו את רבי יוסי במשנה שאומר דיעבד לא יצא בדאורייתא אף פעם. יש לנו את רבי מאיר שהבאנו בסופו של עניין שאומר יצא לכתחילה. יש לנו את רבו של רבי יהודה שזה רבי אלעזר בן עזריה שאומר לכתחילה לא ובדיעבד יצא. ורבי יהודה שאנחנו בעצם יכולים להסביר אותו גם כרבו וגם כרבי מאיר והוא חולק על רבו. זה הכל. ולפי זה כל ברייתא מסתדרת. משנתנו זה רבי יוסי ורבי יהודה. מה שכתוב על תרומה לא יתרום ואם תרם תרומתו תרומה זה יכול להסתדר כרבי יוסי כי זה בדרבנן. זה יכול להסתדר כרבי אלעזר בן עזריה שתמיד אומר שרק בדיעבד. מה שכתוב, לא יברך אדם ברכת המזון בליבו ואם בירך יצא שזה דאורייתא, זה רבי אלעזר בן עזריה. ומה שכתוב, תורם לכתחילה, זה שיטת רבי מאיר. בהצלחה רבה. מחר אגב מחכה לנו אותו דבר בדיוק, רק על משנה במגילה. בהצלחה רבה.